נסענו כל המשפחה לאגמון החולה. אחרי שנה ו3 חודשים קשים, הצפון נפתח שוב לטרים. נהנינו ממראות הטבע, הירוק מסביב, החרמון המושלג, וכל העגורים שחורפים בארצנו. ולא יכולתי שלא להיזכר באחד הטיולים שלנו עם מיקי, רפי ומיכה, באגמון לפני כשנתיים. הצטרפנו יחד, מיקי ואני, לקבוצה של הטלוויזיה הקהילתית בנתניה. ישי ושמוליק העבירו לנו יחד את הקורס. זה היה לפני כ-12 שנה. הפעילות החדשה הזו, אליה נחשפנו, פתחה בפנינו דרכים חדשות של תוכן ויצירה בעלת משמעות רבה. חיפשנו יחד רעיונות, אנשים, מקומות וסיפורים אותן נביא למגזין. יצאנו לטיולים משותפים בכל רחבי הארץ, לצלם, להביא סיפורים של אנשים. אפילו נסענו לחול יחד לצלם את מקורות הפיוט נתני תוקף במיינץ שבגרמניה. בני הזוג שלנו גם התחברו דרכנו, ויצרנו חבורה עם עניין, תוכן ומשמעות. זכורות לי חוויות רבות ומשותפות, ובמיוחד בתקופת הקורונה. יצאנו הרבה לטבע, לטיולים, עם המסכות ובריחוק חברתי. מיקי, את תחסרי לנו מאוד. את חסרה לי כבר.